טוב, שלום וברכה, אנחנו ממשיכים בספר דרך השם מאת רבנו הרמח"ל. בחלק ראשון, פרק חמישי. פסקה. היי, כבר? פסקה היי? טוב. נכון. פסקה היי. והנה, סידר האדון ברוך הוא, שכל העניינים אשר טיפול בהם בחירתו של האדם, יגיעו להניע בתנועה הבחירית את הכוחות ההם, באותו השיעור והמדרגה שחקק להם. והיינו, כי לא מעשיו לבדם ינעום, אלא אפילו דיבורו ואפילו מחשבתו. אך שיעור התנועה ומדרגתה לא יהיו אלא באותו הגבול שגזרה והגבילה החוכמה העליונה. הבנתם? אומר דבר פשוט. האדם פועל בעולמות העליונים, בכוחות. פרק חמישי פסקה ה' של חלק ראשון. כן. משהו, מה? בשיעור הקודם הרב אמר שהכוחות זה הספירות. נכון. זה העולם הזה? כן, כן, זה ברור. זאת אומרת, הרמח"ל מסביר לנו שיש כוחות עליונים שמשפיעים על העולם. באופן כללי, הכוחות האלה פועלים ממעלה למטה, חוץ ממה שהאדם עושה, שהוא משפיע גם ממטה למעלה. איך האדם משפיע ממטה למעלה על סדר הכוחות העליונים? הוא עושה את זה בשלושה מישורים. במעשים, בדיבורים, במחשבות. Okay. עכשיו, הפעולה למשל במחשבה, רוב בני אדם קשה להם לחשוב, להאמין, שהמחשבה שלי יכולה להשפיע על העולמות העליונים. אבל אם אנחנו עושים קצת חשבון, הרי איך העולם נברא? דווקא על ידי מחשבה? כלומר, המחשבה האלוהית היא זו שיצרה את המציאות. מזה אני מבין שהמחשבה, או אפילו הרצון, אלה הם הכוחות העיקריים שפועלים בעולם. יותר מאשר המעשים. הרי הידיים שלי, עד איפה הם יכולים להשפיע? לעומת זה, המחשבות שלי יכולות להשפיע הרבה יותר. וגם האדם שהפעיל, שהמציא מכונה, שכאשר לוחצים על כפתור זה פועל במרחקים אדירים, אבל יש מחשבה שקדמה ליצירה הזאת. מה? מה? כל המתפללים, שמעת על זה? אבל אני גם יכול לחשוב. כן? כלומר, תפילה בדיבור, זה לא כל כך ברור לכל הדעות בהלכה, אגב. כן? למרות שבעל נפש החיים הדגיש מאוד שתפילה בלי דיבור זה לא תפילה, אבל הרמב״ם למשל סובר שדיבור כמחשבה כדיבור. כן? טוב. הרב, יוצא שאם המחשבה משפיעה על הכוחות העליונים, ואמרנו שהכוחות העליונים משפיעים על העולם התחתון, אז המחשבה משפיעה על העולם התחתון בסוף הדבר. נכון, אבל באופן עקיף. זה מה שכאן הרב אומר. הנה סידר, אני שוב חוזר לדברים, אותם הדברים. והנה סידר האדון ברוך הוא שכל העניינים אשר טיפול בהם, בחירתו של האדם, כלומר כל התחום שבו האדם הוא בעל השפעה בבחירתו, כי הרי למדנו לפני כן שיש באדם שני ממדים, יש דברים שתלויים בבחירתו, דברים שלא תלויים בבחירתו. למשל, האם מהירות הזרימה של אדם בכלי אדם שלי, זה תלוי בי? לא, לא תלוי בי, זה נתון שכפוי עליי. לעומת זה, האם להרים את היד או לא להרים אותה, זה תלוי בי. עכשיו, כל העניינים שטיפול בהם בחירתו של האדם, יגיעו להניע בתנועה הבחירית את הכוחות ההם. זה דבר ברור, נכון? באותו השיעור והמדרגה שחקק להם. עכשיו, זה נעשה בשלושה מישורים, מעשים, דיבורים, מחשבות. והיינו, כי לא מעשיו לבדם ינעום, אלא אפילו דיבורו. ואפילו מחשבתו. כמה זה ישפיע? אך שיעור התנועה ומדרגתה לא יהיו לה באותו הגבול שגזרה והגבילה חוכמה עליונה. שהדיבור פועל בתחום זה, המחשבה בתחום זה וכו'.
ואומנם, אחר התנועה הבחירית, תימשך בהכרח תנועה מוכרחת. כי כיוון שיתנועו הכוחות העליונים מצד האדם, הנה יחזרו וינועו בתנועה הטבעית את השפלים המשתלשלים מהם. כלומר, האדם פועל באופן בחירי, והבחירה שלו מגיעה עד הכוחות העליונים, ומהכוחות העליונים משתלשל שפע חדש. השפע הזה כמו הכרח. זה כמו שאם אדם זורק אבן למעלה, אז הזריקה שלו למעלה היא בחירית. אבל זה שהאבן נופלת, זה כבר על פי הטבע. ואולם, יש בכל העניינים האלה חוקים פרטיים רבים, כפי מה שגזרה החוכמה העליונה, בעומק הצעתה היותו נאות לבריאתו. ושוערו הדברים בשיעורים רבים, בין בהגעת התנועה מהאדם לכוחות, בין בהגעת התנועה מהכוחות לשפלים. זאת אומרת שיש, גם בפיזיקה זה ככה, כן? אתה רוצה לבנות סכר שיפעיל חשמל. אז יש כל מיני חוגים, אתה צריך ללמוד הידראוליקה, אתה צריך ללמוד הרבה דברים כדי לדעת איך לסדר את זה. איך להגיע עד מקור המים, איך אחר כך לנצל את הזרימה. אבל זה קצת דומה לזה, כן? הדימוי פה אותו סוג. מה? כן. הנה, זו דוגמה טובה, כן. זאת אומרת שעשיו יש לו מחשבה להרוג את יעקב, וזה גורם דווקא להגנה על יעקב. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. נו. אתה מדבר על טווח קצר או על טווח ארוך או ארוך מאוד? בטווח קצר אתה לפעמים יכול לראות דברים שהם נראים כמו נסיגה. זה כמו שלמשל אתה מפעיל מכונה. והמכונה הזאת יש הרבה מאוד גלגלי שיניים. ולפעמים, כדי שהמכונה תתקדם, צריך להפעיל גלגלים שדווקא נראים כנסוגים אחור. עד שעל ידי כמה סיבובים אחור, פתאום זה מגיע לאיזשהו שן שמפעיל את הכל קדימה. בסדר? זה לא לינארי. ועל פי הרזים העמוקים האלה, סובבים כל גלגולי הנהגתו יתברך בכל מה שהיה ושיהיה. אז בעצם מה שאומר לנו הרמח"ל, זה אחד הנושאים הנלמדים בתורת הסוד, תורת הקבלה. אתה לומד איך כל השפע הזה בא ממטה למעלה וממעלה למטה, וזה לא כללי, כן? אתה משפיע למעלה, זה יורד למטה. לא, זה, יש חוכמה רבה בדבר הזה. גם החטא, כן, גם החטא הוא חלק מהעניין. הקדוש ברוך הוא ברא בעולם את האפשרות של החטא, כנראה שהחטא ממלא תפקיד. שנאמר, בכל דרכך דעהו, אמרו חז"ל, אפילו לדבר עבירה. שזה מהמאמרים המבהילים, כן? אבל מה נעשה? הקדוש ברוך הוא עושה את שליחותו גם דרך הטוב, גם דרך הרע. כן. האם מקובלים מתפללים לגלגלים? ספירות? לא, לא מתפללים לספירות. מתפללים לקדוש ברוך הוא. האם אני עניתי לך או לא? למה אתה לא מצליח להבין את זה? שאלת אותי למי מתפללים. מתפללים לקדוש ברוך הוא. מה זה עושה שאני פונה לקדוש ברוך הוא? זה מפעיל כל מיני גלגלים. זה גם נכון, אבל זה לא, זה מה שאומר הריבש בתשובה, בתשובה קנ"ז, בשו"ת הריבש. אבל מה שכתוב כאן זה לא זה. מה שכתוב כאן זה שכשאדם מתפלל או עושה, לא משנה מה, זה פועל גם על העולמות האלה.
זה מפעיל את הגלגלים האלה, בסדר? הרב, כל פעולה מפעילה את הגלגלים האלה? כל פעולה של אדם, כל מחשבה, אפילו שאדם מגרד בזקן או בשיער? כן, כן, אבל, כן, אבל במדרגות שונות. למה הקדוש ברוך הוא רצה שנדע את הדברים האלה? למה לא? זה כמו שתשאל, אתה יודע, כשהמציאו את האנטומולוגיה, החכם שהמציא את האנטומולוגיה, הוא חקר חרקים. כל העולם המדעי צחק עליו. בזה אתה מתעסק? כן? במחקר של כל מיני ג'וקים וזה? כן? ובסוף התברר שזה מדע מפואר, שממנו יש לה הרבה השלכות גם על עולמנו. אם אתה מסתכל יותר מדי למעלה, אני רוצה להבין מה זה היותר מדי הזה, עד איפה זה מגיע. אז השאלה היא מאיפה, אז אתה שואל איפה הגבולות, זה הכל. אני חושב שבהחלט, אם אתה רוצה לדעת את הבורא, אתה צריך להכיר את עולמו, לא? אני חושב... שלא אדם לא ישאל, לא למעלה, מה למעלה, מה למטה, נכון? אז אני שואל עד איפה. כן, זה גמרא במסכת חגיגה, דנים בזה. הרי שאל נא לימים ראשונים אשר היו לפניך. כן, אז מה זה שאל נא לימים ראשונים? מבריאת העולם. ולא לפני. נכון, זה ככה הגמרא אומר. אז אסור לעסוק בדברים מסוימים, השאלה גם מתי. כן. טוב. עוד שאלה, לגבי הפעולות האלה. יש רק חיוביות ויש ניטרליות, או שזה רק חיובי או שלילי? האם יש חיובי ושלילי, או גם ניטרלי? נחלקו בזה הראשונים. האם יש דבר כזה בכלל, דברי הרשות? הרמב״ם, למשל, סובר שאין דבר כזה דברי הרשות, כי כל דבר שאתה עושה, יש לו השלכה או לטובה או לרע. ועל חובות הלבבות, הוא אומר, לא, יש גם דברי הרשות. למשל, שאני מגרד בשיער. יכול להיות שאני פוגע ב... כל דבר שאדם עושה, פועל. נכון? אז אני עכשיו צריך לצאת מפה עם ידיעה של ניטרלי או לא ניטרלי. יש אחר אתה... עשר שזה עדיין... זה מחלוקת ראשונים, עדיין. מחלוקת ראשונים. כן, הרמב״ם אומר שכל מחלוקת שאין בה השלכה למעשה, אין אומרים הלכה כדברי פלוני. זה. והנה, אני קורא כאן בפסקה זין. מה אתה רוצה? יש מציאות של דברי הרשות, זה מה שעניתי לו, כן. למשל, אני מגרד בשיער, זה דברי הרשות. האם יש הלכה שחייבים לגרד בשיער? או שאסור? יש השלכה, מן הסתם, ודאי, כל פעולה שאדם עושה יש השלכה. מה שנקרא אפקט הפרפר. כמו שכשאתה משתמש במטהר אוויר, אתה פוגע בשכבת האוזון, ותורם לחורבנו של היישוב האנושי. טוב, והנה. בהיות שגזרה, יש במאמרי, לא מאמרי, במידות הראייה, בערך תיקון, כן? מה אתה מחפש? מאמרי הראייה? כן, נו, אמרתי לך, לא? מידות? לא, סליחה, מידות הראייה. יש את זה בחמישה. זה בסוף מוסר אביך. מה יהיה? הנה, הגיע. גם ההשתדלות. שם שמונים כזה בבית. הנה, זה נפקא מינה עצומה, כי הדברים האלה יכולים להכניס אותנו ללחץ חבל על הזמן. אומר הרב כאן, מי שמצייר בדעתו, אני רואה ערך תיקון, פסקה א', מי שמצייר בדעתו שהוא מתקן את העולמות בעבודתו, ואינו יודע את ערך נפשו, ואת סדר הרוחניות הנפשית בכללה, הוא מלא הזיה ודמיונות כוזבים. כן, קודם כל, כן, יחשוב, הנה, גירדתי בראש, וואי, מה גרמתי בעולמות העליונים? עכשיו, כל העולם כולו תלוי בי. אז אומר רב, זה הזיה, קשקוש.
אבל מי שיודע שבכל תיקון מוסרי וכל מידה טובה, כל לימוד הגון וכל מעשה טוב, גם הקטן שבקטנים, ואפילו שיחה נאה. כן, מה זה שיחה נאה? שלום, גברת וידויאנסקי, מה שלומה, שלומה פיצקלה, שמעתי שהוא היה חולה אתמול, אני מקווה שעכשיו הוא מרגיש יותר טוב, קוראים לה מועלם אגב. עכשיו, הוא מרומם, על ידי אפילו שיחה נאה, הוא מרומם את הרוחניות שבנפשו. כן, אתה עכשיו קצת יותר טוב, אתה יותר רוחני, יותר... והרוחניות הלא היא יסוד כל מציאותה, ונמצא שעל ידי הרמת הרוחניות שבנפשו, מתרוממת כללות נפשו בהווייתו, בהווייתה. כלומר, גם הדברים שהם לא רוחניות, עכשיו מקבלים ערך יותר טוב. וההוויה הפרטית שלי, מתייחסת בייחוס קשר אמיץ מאוד אל ההוויה הכללית. כן? הרי אם אני אדם יותר טוב, אז החברה יותר טובה. יש השפעה. וממילא בהתרוממות חלק אחד של ההוויה, מתעלית היא ההוויה כולה. בסופו של דבר, אני תרמתי למאמץ המלחמתי הגדול של מלחמת הטוב ברע לאורך מיליוני שנים. ובזה מתקנים באמת עולמות עד אין חקר בכל דבר טוב. כשהולך האדם בדרך הרעיון הזה, דעתו מתרחבת, ודמיונותיו הולכים ומתקרבים אל האמת. בסדר? ובכן, הלאה. והנה, אני קורא כאן בפסקה ז'. בהיות שגזרה חוכמתו יתברך שיהיה בעולם מציאות הטוב והרע, כמו שנתבר. הנה, תחילת עניין זה צריך שיהיה בכוחות האלה השורשים, או השורשים, ואחריהם יימשך הדבר בשפלים. והנה, אז יש גם משך מערכת הפעלת הטוב והפעלת הרע. והנה סדרה חוכמתו יתברך את הכוחות הנבדלים, שורשי הנבראים שזכרנו, בסדר ובתכונה, שיפול בהם כפי מה ששייך בהם תיקון וקלקול, והיינו, שימצא בהם מצב טוב ולא טוב, ואמיתת טוב המצב יהיה, שיהיו בהכנה לאור באור פניו יתברך ויעיר להם, כן? באור פניך נתת לנו כולה, ואפקוש שתחסר מהם ההכנה הזאת ויתעלם מהם ותולד את תיקונם, בשפלים הוא הטוב בהם, וההפך בהפך. וצריך שתדע. הנה. אף על פי ש... מה? אה? אז מה אם זה פסקה ח'? זה לא טוב? אסור לקרוא? מה? אני לא מבין. הוא אומר דבר פשוט. יש כוחות טוב ויש כוחות רע. האדם מפעיל את הכוחות של הטוב ושל הרע. זה מה שהוא אמר. עכשיו, מה זה להפעיל את הכוחות של הטוב? לסדר שכל המערכות כולן תהיינה כלי הכנה לקבל את אור הפנים של הקדוש ברוך הוא, אור פניו. ואילו כאשר יש רע, יש סילוק פניו, יש הפניית העורף, האחור. מה כל כך מסובך? הרשות הוא לא כותב. על הרשות הוא לא כתב. כן, הוא כתב על הטוב ועל הרע. טוב, יוצא מזה שאין לנו גם טוב עצמי. למה? הטוב העצמי, הטוב... לא, הוא אמר לפני כן שהטוב העצמי זה הערת הפנים של הקדוש ברוך הוא, ושהרע זה סילוק ההערה הזאת. אנחנו כאילו רק יכולים לגרום לזה להופיע, לא להופיע את זה מתוכנו. למה לא? על ידי זה שאתה עושה את הפעולה הבחירית, אז זה מופיע, אתה קונה את הזכות של הקיום. כן, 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 כן. קלקול, רע, לא טוב, הפניית עורף, כל הדברים האלה, זה אותו דבר. טוב, יש שתי מערכות, טוב שלו. שזה מערכת שיש... אתה יכול להגיד, גם שבאותה מערכת יש טוב ורע, יש מצבי טוב, מצבי רע. מה זה אומר שהכל לטובה? זאת אומרת, אם אתה אומר הכל לטובה, סימן שהכל רע. אם אני אומר שמשהו הוא לטובה, סימן שהוא לא טוב. נכון? אף פעם לא אמרנו שהכל טוב. הכל לא טוב. מה? כן. כן.
זה מה שהוא אמר בתחילת הפרק. אתה זוכר שהיה התחלה לפרק? שם הוא דיבר על, על חלקי הבריאה ומצביהם. פסקה, מה? כי הכל לא טוב, נו. אי אפשר להגיד שהכל טוב. לא, לא אמרתי שאי אפשר להגיד זה. הכל לטובה, סימן שהכל רע. בוודאי. אז זה האמת, הכל רע. כן, ביחס לשלימות הסופית, בוודאי שהכל רע. כן, כלומר, בעצם נשאל את עצמנו, מה המצב? המצב גרוע. כשאנחנו יודעים שזה הולך לטובה. זה בדיוק אותו דבר כמו המשפט הזה. כל דאביד רחמנה, לתאב אביד, יש למד, נכון? כל דאביד, כל מה שהוא עושה. זה רע. זה רע. לא כתוב שזה טוב, אלא זה לא טוב. השתלמות, תמיד יהיה. גם זו לטובה. מה זה זו? הזו זה מה שלא טוב. נכון. הרב, לפי חוק ההשתלמות, יוצא שתמיד יהיה רע. נכון. עדיף להגיד הכל לטובה. על זה נאמר, ואהבת לרעך אחר. אתה צריך לאהוב את הרע הזה. מה? כן, גם. וצריך ש... עכשיו, אני מציע שנקרא את פסקה ח'. מה? נכון, ההשתלמות לא מונעת את זה שאני מרוצה מן המצב. כן, זה כמו שאדם, נגיד, הוא במרוץ, הוא רוצה להגיע לאיזושהי מטרה. הוא עכשיו בתחרות, תחרות ריצה. האם הוא מרוצה מזה שהוא באמצע הריצה? לא, כי הוא רוצה כבר להיות בסוף. אבל הוא מרוצה שכל צעד מקדם אותו אל המטרה. זה דברים פשוטים, מה אתם מחפשים? אז הביטוי השגור בפי הבריאות, כן. הכל טוב, זה לא בסדר. הכל טוב? זה ממש לא נכון. זה גידוף אפילו לומר את זה. זה מה שאומרת הגמרא, האומר הלל בכל יום, הרי זה מחרף ומגדף. כי אם אתה אומר הלל, סימן שאתה אומר שהכל טוב. איך אפשר להגיד הלל? אתה תגיד הכל לטובה. נכון. וצריך שתדע, אני קורא כאן פסקה ח', וצריך שתדע, כי הנה אף על פי שבאמת סיבת כל ענייני הטוב בכל מקום שהם, פירוש, בין בכוחות, בין בתולדותיהם, הנה היא הערת פניו יתברך כמו שנתבאר, וסיבת הרע בכל מקום שהוא העלם הערתו. אמנם לטוב יתואר האדון ברוך הוא בשם סיבה ממש לכללו ולפרטיו, אך לרע לא נתארו יתברך שמו סיבה ממש. כי אמנם מן הקדוש ברוך הוא מייחד שמו על הרע. עכשיו פה יש דבר מאוד מעניין. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא עושה טוב. מה עם הרע? הוא עושה את הרע, הוא בורא רע, זה נכון? אבל על ידי, באופן עקיף, לא מייחסים את הרע ישירות לבורא. כן, אבל יש הכל מהבורא באופן ישיר או באופן עקיף. כי אמנם אין הקדוש ברוך הוא מייחד את שמו על הרעה, אלא העלם אורו, והסתר פניו יחשב לשורש לו. כי זהו סיבתו באמת, וזה על צד היעדר הטוב. כן, זה כמו שאם אני משאיר אדם בתוך שטח ריק, בתוך המדבר, אז יקרו לו כל מיני נזקים. האם יאמר שמי שעזב אותו בשטח עשה לו את הנזקים? לא, הנזקים באו מעצמם. כי זהו סיבתו באמת, וזה... על צד היעדר הטוב, אבל לפרטי ענייניו במציאותה, מן אדון ברוך הוא, שהוא כל יכול ואין לחפצו מניעה ולא ליכולתו גבול כלל, ברא שורש ומקור פרטי, מכוון בו התכלית הזה של הוצאת פרטי ענייני הרע. כפי מה ששיערה החוכמה העליונה, איתו מצטרך למצב הנרצה באדם ובעולם. כלומר, אם אנחנו אומר שהרע הוא תולדה של היעדר הערת הפנים, אז יש גם מדרגות בהיעדר הזה עצמו. בסדר? והוא מה שאמר הכתוב, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. אני השם עושה כל אלה. מה? למה אתה אומר את זה? כי כשהבסיס הוא...
אפשר להגיד שהמציאות בכללה היא הרע, והקדוש ברוך הוא מאיר בה. כן, אפשר גם את זה לומר. זה לא כתוב במפורש, אבל זה רמוז, כן. כן, אבל גם בהסתר הפנים, זה אקטיבי ההסתר. התולדות של זה הן לא אקטיביות. למשל, כמו שאמרתי לך, מישהו יצא אל הקור בלי סוודר, אז הוא מצטנן. האם היציאה זה הצטננות? לא. אבל זה נכון שהיציאה עצמה חושפת את האדם להצטננות. מה נותן כוח לכוחות הרעים? הקדוש ברוך הוא. שרצה שהכוחות האלה יוכלו לפעול, אבל הם פועלים באופן עצמאי. נגיד, זה כמו שאומרים, מדוע זה החמור הסרת הטבעת של אחשוורוש, שהוא נתן אותה להמן. כי כל זמן שהטבעת היא אצל אחשוורוש, יש כלל לב מלכים ביד השם. זאת אומרת, המלך יכול לעשות מה שהוא רוצה, אבל הקדוש ברוך הוא שם מנהל את העניינים. ברגע שהוא מעביר את זה למישהו שהוא לא המלך, הוא יכול להשתולל. כן, זאת אומרת, והמן הוא לא המלך, ולכן זה חמור. כן, מה אתה אומר? זה, כן, זה שורש הרע. לא, זה שורש הרע. זה גורם רע, ממש. הלאה. ועניין השורש הזה, הוא כלל כוחות שונים, השתלשלו מהם ענייני החיסרון והרעות, כולם בכל בחינותיהם. זה מה שנקרא עולם הקליפות. כן, הקליפות, התומעה, יש... אין נפקא מינה, אין נפקא מינה. רק שזה לא יפה להגיד על הקדוש ברוך הוא שעושה את הרע, לכן אנחנו לא אומרים דברים כאלה. בין מה שנוגע לנפש, בין מה שנוגע לגוף, בכל פרטיהם נחלק אותם, ונדבר מזה בחלק השני בסייעתא דשמיא. שימו לב שכאן הרמח"ל נאמן להתחייבותו בפני בית דין, שלא לומר מושגים של הקבלה, אבל זה בעצם הכל אותו הדבר, כן? הטומאה, הקליפות וכדומה. והנה, מה? הרמח"ל מביא פה את היוצר אור ועולה ושוב עושה טוב וחושך. אז רואים שלשונות יצירה ועשייה מדברים על דברים טובים, ולשון בריאה מדבר על דברים טובים. נכון. האם זה קשור גם לעניין של הקבלה עם הרמח"ל? לא קשור לקבלה, זה קשור... של יצירה ועשייה דברים טובים. נגיד, לא, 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 זה מה שאומר, הרמח"ל מסביר את זה בדת תבונות, את הפסוק הזה הוא מביא, הוא אומר שבורא זה כל פעולה עקיפה נקראת בורא. כל פעולה עקיפה? הפעולה עקיפה. למה? כי זה סילוק. נקרא בורא. בריאת העולם סילוק. נכון. זאת הסמסום, לא? למה זה נקרא עקיפה? כי זה הנחה של מקום. זה לא פעולה ישירה. והנה, כלל הכוחות האלה, מתנהג לפעול או שלא לפעול, בין בחולו בין בחלקיו, אחר העלם אורו יתברך ועשר בניו, כי כפי שיעור העלם, כך שיעור, בשיעור זה, תינתן שליטה וממשלה אל כלל הכוחות האלה, או אל חלקים ממנו שיפעלו. והנה, והתגבר הכוחות האלה ובמושלם, יוחש, כלומר יחלש, כוח הטוב, והתקלקל מצב הכוחות שורשי הנבראים שזכרנו, והתחלשו הם וענפיהם, וכשיוכנעו הכוחות האלה ותינטל מהם השליטה והפעולה, יגבר הטוב. ויתוקנו שורשי הנבראים ותייצבו במצב הטוב, יתחזקו הם וענפיהם. אז זה לפי זה שמלחמת הטוב והרע היא לא רק מלחמה בתוך האדם, היא מלחמה קוסמית ממש. בין מערכות של טוב, מערכות של רע, אלה נחלשים, אלה מתחזקים וכו'. מה? נכון. כדי שהאדם יוכל להפעיל את זה ולהפעיל את זה. כן, הוא לא דן בשאלה אם זה תלוי באדם או לא באדם. אמרנו שזה כן תלוי באדם. מה? האדם, כן, אבל רק צריך להבין שהטוב והרע, נגיד יש לי מלחמה בתוכי בין יצר הטוב ליצר הרע. מצד האמת, אני מפעיל מערכות לפי ההחלטה שלי אם לטוב או לרע, אני עכשיו מפעיל מערכות אדירות בהוויה. הן אובייקטיביות, לא כביכול, הן אובייקטיביות. ומה?
לא, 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 לא שאדם חטא. עוד לפני. כלומר, עצם המציאות של העולם זה הרע. כן, כן. אז הוא, כן, הוא עשה את זה גרוע. נכון. כן. איך אומרים? אדם נמצא, נפל בתוך הבור. זה נורא. עכשיו, הוא פתאום מגיע נחש. גרוע. הוא הורג את הנחש, ברוך השם, רק רע. כן? זה הסיפור של מגילת אסתר, נכון? מגילת אסתר זה מתחיל גרוע. זה מתחיל רע. אנחנו בגלות. והיא בימי אחשוורוש. פתאום יש המן, הוא רוצה להשמיד. אוף, הצלחנו לצאת מזה. רק בגלות. כן? נכון. טוב. למה? אפשר אחר כך לצאת מהבור. לא, זה... ואז אחר כך יש הערה. בתוך העולם הריק הזה, בתוך החלל שהניח הבורא, אז הוא שלח את ההערה שלו. וההערה שלו היא כבר התחלת ההתקשרות, מה שחכמי הקבלה קוראים הקו. קו אינסוף. כן. טוב. והנה, חילוקי... רגע, רגע. איזה מהם? אני כבר בא. והנה כלל הכוחות, לא, זה כבר ראינו. ואולם, כל מה שזכרנו מענייני הטוב והרע ומלחמת השכל והחומר, וכל ענייני תיקון וקלקול, שורש, כל העניינים, כולם, הם התגברו את הכוחות האלה, והגיע עניינם ותולדתם בנבראים, בשרשים או בענפים, או הכנעתם וביטול פעולתם, והסיר עניינם ותולדותם מן הנבראים, שרשים בענפים. תת, והנה חילוקי המדרגות הרבה יש. האם כשהוא אומר כוחות הוא מתכוון לספירות? שאלתך מעוררת אצלי שאלה. במה זה שונה ממה שהסברנו בשיעור הקודם? לא שונה, אז למה אתה שואל? לא ברור למה צריך לוודא, אבל בסדר. טוב. כי כל זמן שלא אמרתי שינוי במשמעות של מילה שאני משמש בה, אז זה נראה לי חושב שזה אותו משמעות. טוב. והנה, חילוקי מדרגות הרבה יש בעניין כוחות הרע שזכרנו והנשפע מהם. ובדרך כלל נקרא לנשפע מהם טומאה, חושך וזוהמה או חול וכיוצא. שימו לב שזה ביטויים שונים. למשל, חול וטומאה זה לא בדיוק אותה דרגת ריחוק. מה? עכשיו אומר כוחות הרע. עכשיו נגיד ש... הספירות הן לא רעות, אמרנו רק אסתר של הקליפה. יש גם ספירות של הקליפה, יש כוחות הטומאה. מה? יש סדרה אחרה? אני לא מבין את ההבדל. האם היעדר החסד רע או שיש חסד רע? כאילו מספירת חסד. יש חסד רע, ודאי. החסד החונק. יש כל הרזולוציות וכל המיזוגים אפשריים. הלאה. כן. לא, לא, לכן אמרתי שזה מדרגות. כן, בבקשה. ריחוק זה ההפך של קרוב. מה? כן, ריחוק מדבור. הכוונה שאין הארת פנים. שממילא אין השתוות, כן, כי הרי למדנו שהטוב היותר גדול זה שהאדם הוא יהיה בעצמו השורש של הטוב שלו, בזה שיהיה דומה לבורא, שכשם שהבורא נותן מציאות, גם הוא נותן מציאות. מן הסתם שלא, כל דבר שאדם אומר, מן הסתם יש מישהו שחושב הפוך. טוב. למשל... יש מישהו שאני צריך להכניס אורחים. אני מלא לו את הצלחת, הוא אומר לאכול עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עד שבסוף הוא מתפוצץ, נכון? זה חסד, אני עושה, אבל... כן. מה זה? לנשפע מהם. כן, כל מה שיוצא מזה, מה ששופע משם. אה? אדם לא יכול להיות היצרן של הטוב של עצמו. כלומר, אתה חולק על רמחל שנתן על זה פרק שלם. נו.
לא, אבל יש בחירה חופשית לאדם. שמעת על המושג הזה? אדם יש לו בחירה חופשית. לכן הוא היצרן של הטוב, הוא הרע שלו. למה לא? אבל הוא בוחר. אני לוקח שני לבנים, בונה מזה קיר. הקיר לא היה. יש לבנים, אבל הקיר לא. בסדר. ולא יש פה יכול להחליט לא לגן. המערכת הזאת מוכרחת, זה מכונה, או שקדוש ברוך הוא יכול להגיד למרות שאתה יודע, אני... האם הקדוש ברוך הוא יכול ללכת נגד רצונו, נגד מה שהוא עושה? כן, יכול. אם אדם בחר משהו טוב, יצא מזה משהו רע. אז הוא בחר, זה רק כאילו בחירה רגילה, הוא חושב שזה מזה טוב, יצא מזה משהו רע. אז זה מעורב, הוא בחר טוב, ויצא לו רע, אז זה מעורבב. ולנשפע מהארת פניו יתברך נקרא קדושה וטהרה, אור וברכה וכיוצא בזה. כן, באור פניך נתת לנו, זה תורה, חיים, אהבה, חסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום. אבל בהבחנת פרטי העניינים, נבחין, מיני הסוגים האלה ופרטיהם, זה מה ששאלת, בסדר? שעליהם סובבת כל ההנהגה שאדון ברוך הוא מנהג את עולמו. ואומנם, הנה, לכל עניין מעניינים אלה נמצאו פקידים ממונים מסוג המלאכי שבארנו למעלה. ארכן, ארכן הוא עובר כאן מעולם הספירות לעולם המלאכים. כן? כלומר, יש גם זרועות. הזרועות הפועלות נקראים מלאכים. להוציא, מהסוג המלאכי שבארנו למעלה, להוציא הדברים לפועל עד הגשמיות, אם לטוב, אם למוטב. יוצא לפי זה שאם אדם רוצה מהקדוש ברוך הוא לחמניה, ומגיע לו, הקדוש ברוך הוא יפעיל את המלאך לחמניאל, שתפקידו לחלק לחמניות. כן, מה אתה אומר? נכון. טוב. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה על ידי מלאכים? זו השאלה. לא יודע. ככה הוא רוצה. תראה, זה כמו שפעם שאלו את רב אברום שפירא, למה יש כל כך הרבה מלאכים? אז הוא אמר, לחתו הם לא חוטאים, פרנסה הם לא צריכים, מה שיהיו. והנה, הם משרתיו, יתברך, עושה דברו, שכן, רצה וסידר, שתהיינה גזרותיו יוצאות למעשה על ידי מלאכיו, כפי מה שהפקידם ומסר בידם. יכול להיות שזה גם, בגלל שזה יוצר איזה מסך, ומסך זה בריא, זה גם בגלל שזה אומר שהפעולה האלוהית יש לה ענפים רבים, זה תפארתו של הבורא, שהפעולות שנעשות משפיעות בצינורות רבים. כן. כן, לפי הרמח"ל זה ברור. המלאכים הם מוציאים אל הפועל את גזירת הבורא. גזירת הבורא פועלת גם על פי בחירתו של האדם, לכפי מה שלמדנו. נכון, נכון. אוקיי, זה לא ליפול בציורים נוצרים ביחס למלאכים. הסיפור של אברהם, כן. המלאכים, איך הוא, איך מה שאמרנו עכשיו, זה הרוחל בא לידי ביטוי במלאכים, נגיד, אצל בתנ"ך, אצל אברהם. טוב, המלאכים שרואה אברהם זה מחזה, זה חזון. בסדר, החזון, אז הוא רואה מלאכים, הוא רואה את הוצאה אל הפועל של הגזירה האלוהית. כן, הרי צריך להפוך את סדום, צריך לפקוד את שרה, אז יש מלאכים. והמלאכים האלה לא יכולים לבוא בצורה גשמית? האם הם יכולים לבוא בצורה גשמית? הרמח"ל לא דן על זה בכלל. כן, האם... להבין את כל הסיפור של המלאכים שבאו לאברהם באופן גשמי או לא, יש בזה חמש דעות, כידוע. בסדר, כן. האם המלאך יכול למרוד? אתה שואל אם יש בחירה חופשית למלאך, נכון? נכון. אז נחלקו בזה גדולי ישראל. כן, יש, בדרך כלל העמדה המקובלת היא שמלאך אין לו בחירה חופשית. בסדר, אבל יש אצל רבנו שמואל בן חופני, גאון צורה, חותנו של רב היי גאון. אז הוא אומר שיש כן בחירה חופשית למלאכים.
אבל יש שאלה אחרת. יש מדרשים שמדברים על מרידת המלאכים. כן, למשל, השטן, מלאך מורד. מה שאחר כך באסלאם עשו ממנו סיפור שלם. אז רמח"ל מסביר בספר דת תבונות איך זה קורה. הוא אומר, זה לא שהוא מורד, אלא שהוא לא קיבל את כל המידע. לא נתנו לו גבדה, אז הוא עושה הפך הרצון. אבל זה מכוון. כן, הכשילו אותו, הפילו עליו תיק, מסכן. כן, זה מה שהגמרא אומרת גם ששטן הוא פנינה, לשם שמיים נתכוונו. כן, ומי אמר את זה? שמה? רבה. אז הגמרא אומרת שאחרי שרבה אמר את זה, הגיע השטן ונשק את רגליו. כן. הוא בא, מה, הוא לא בא לחדש שום דבר, הוא אומר דברים פשוטים. נכון, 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 אתה צודק. רק שצריך לסדר את זה. כן. נו. זה לא משנה בכלל, זה לא הנושא. אנחנו לא עסוקים בזה בכלל. יהויין, אם אתה מעוניין, תסתכל בראשית רבה על הפסוקים האלה. נכון. זה גם הבחירה משרתת, כמו שהבחירה שלי ושלך משרתת כל מיני מגמות. חלק שני, פרק ראשון, בעניין השגחתו יתברך שמו בכלל, או בכלל. לא יהיה לך ניקוד פה. אצלך כתוב בכלל? אצלי כתוב בכלל. לא, יש מהדורות ששם המנקדים עושים מה בראש שלה. ידוע ומבואר הוא. שכל הנבראים כולם שנבראו בין העליונים ובין התחתונים, הנה נבראו לפי שראתה בהם החוכמה העליונה צורך ותועלת למשהו התכלית הכללי של הבריאה. כלומר, למה יש פטריות? כנראה צריך בשביל מגמה כוללת, עולם בלי פטריות היה עולם אחר. אז יש פטריות. אפשר לעשות, למשל, פטריות כבושות. אפשר לעשות חביתה עם פטריות. יש כל מיני, כן? יש סלט, יש כל מיני. אז ידוע מבואר שכל הנבראים כולם שנבראו, בין העליונים ובין התחתונים, נבראו לפי שראתה בהם החוכמה העליונה, צורך ותועלת, למשהו, התכלית הכללית של הבריאה. וכל חוקותיהם ומשפטיהם הטבעיים הוחקו והוטבעו, כפי מה שגזרה החוכמה העליונה היותו נאות, לפי הכוונה שכיוונה בנברא ההוא. ואולם, במילים אחרות, כל דבר שאתה רואה במציאות, יש לזה תפקיד. עכשיו, אתה לא יודע תמיד מה התפקיד. זה כמו השאלה המפורסמת על דוד המלך, כן? ששאל למה יש עכבישים. כן? על עכביש הוא שאל. גם על יתוש, נכון. עד שבסוף אמר לו, למה יש משוגעים גם? הוא שאל גם למה יש משוגעים. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה תזדקק לזה. כן, ויראה לו, מה שמובא במדרש. ואולם, מאותו הטעם עצמו שנבראו, ראו גם כן שהתקיימו, כל זמן היות בם תועלת לכלל הבריאה כמו שנבר. כלומר, הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה דבר מסוים, צריך גם לתת לו קיום והחייאה. ועל כן, האדון ברוך הוא, שברא כל הנבראים האלה, לא יימנע גם כן מלהשגיח עליהם ולקיימם באותו המצב שהוא רוצה אותם בו. אז נאמר, יש עצם המציאות ויש הקיום. כלומר, הקיום ההחייאה שמאפשרת לנברא להמשיך. יש הופעה של הדבר במציאות ויש המשכת החיות אליו. נגיד, אדם נולד. בסדר, עכשיו הוא צריך גם לאכול. אם הוא לא יאכל, ימות. זה נקרא הקיום? זה הקיום, כן. כן, ואולם כבר הקדמנו בחלק א' פרק ה'. שתחילת הנבראים כולם הם הכוחות הנבדלים ומהם משתלשלים הגשמיים והדברים בגשמיים בכל פרטיהם, הנה הם כפי מה שנעתק עליהם מן הכוחות ההם בפרטי בחינותם, ואין דבר קטן וגדול בגשמיים שלא יהיה לו סיבה ושורש בכוחות הנבדלים כפי בחינותיהם, ואדון ברוך הוא הנה הוא משגיח על כל אלה העניינים כפי מה שבראם, דהיינו על הכוחות הנבדלים בראשונה ועל כל השתלשלותם כפי משהו באמת, וכן הוא משגיח גם כן על הפקידים שהפקיד על הנמצאות, כמו שנתבהר שם, לקיים אותם ואת פיקודתם ולהתמיד להם הכוח שיפעלו פעולתם. כלומר, זה אצילות, בריאה, יצירה, נכון?
עולם המלאכים, זה עולם היצירה. מה... לא, לא, זה שפע נוסף. הוא נדבר על האדם פה, בשלב הזה. ואומנם ביר... יכול להיות, אבל הוא לא מדבר על זה. ואומנם ביות שנשתנה המין האנושי מכל שאר המינים, שניתנה לו הבחירה והיכולת במה שהוא לא קניית שלמות או חיסרון, ונמצא בבחינה זו פועל ומניע ולא נפעל, גם ההשגחה עליו מוכרח שתשתנה מההשגחה על שאר המינים. כלומר, יש משהו מיוחד באדם, גם ההשגחה על האדם משתנה. הנה, יצטרך להשגיח ולהשקיף על פרטי מעשיו, להמציא לו כדרכה וכפרי מעלליו, לכן יש גם שכר ועונש לאדם. כן? אם לא היה האדם, הגשם היה יורד על הארץ, בלי כל קשר להתנהגות של טוב ורע, כי אין טוב ורע. לעומת זה, ברגע שיש אדם, אז כשהוא טוב יש גשם, כשהוא רע אין גשם. ונמצא שיושגחו מעשיו כולם ותולדותיהם, וישוב ויושגח עליו כפי הראוי לתולדות המעשים מהם בפרט, ומידה כנגד מידה כמו שהדבר לפנים. לפנים. זאת אומרת, מה זה מידה כנגד מידה? המילה מידה בכלל בשפה של חז"ל, מה משמעותה? כלי מדידה. האדם הוא כלי מדידה, ולפי צורת הכלי, כך השפע שממלא את האדם. אני רק אזכיר כמה פעמים שדברי הרמב״ם על זה שהשגחה לפעמים היא סוג של מקרית, שלא... אבל גם למקריות יש דירוג. אין מקריות מוחלטת פה. כן, כלומר... אם, הרי יש, התורה מדברת על הפקרה. אם תעשו ככה, אני אפקיר אתכם. ואם תמשרו עוד יותר, אני אפקיר אתכם יותר. אז זאת אומרת שגם יש השגחה תוכית, יש השגחה היקפית. השגחה התוכית היא למי שראוי לזה. למי שלא ראוי, יש השגחה דווקא בהפקרתו. אבל גם להפקרה יש דירוג. וזה ממה שאין שייך בשאר המינים, שאישיהם נפעלים ולא פועלים. ואינם אלא, כלומר, חתולים למשל, אין להם שום השפעה על העולמות העליונים. כלומר, הם לא פועלים שם, אלא הם נפעלים מהעולמות. ואינם אלא כפי מה שראוי לתשלום המין ההוא, כפי מה שהושרש בשורשו, שהנה, תהיה ההשגחה לקיים השורש ההוא וענפיו, כפי מה שטבע וחוק השורש נותן שיהיו. אבל, המין האנושי, שישב פועלים ומיניים, כמו שנתבאר, הנה צריך שיושגחו בפרט, כפי מה שיגרמו להם מעשיהם, לא פחות, ולא יותר, ועוד נרחיב ביאור הדבר הזה לפנים בסיעתא דשמיא. מה? מידה כמידה, מידה שהאדם הוא מידה. למשל, האדם דומה לבקבוק. אם הבקבוק סגור, שום דבר לא ייכנס. אם הבקבוק פתוח, יתמלא. אם הבקבוק יש לו צורה ישרה, אז התוכן שיבוא יהיה ישר. אם יש לו צורה עקומה, זה יתעקם. מה? כן, האדם הוא מודד, הביטוי המקורי זה במידה שאדם מודד, כך מודדים לו. המעשים, המחשבות, הדיבורים. כן. זה כבר ויכוח אחר. האם יש השגחה פרטית על כל פרט ופרט, על כל המסלול של כל עלה וכדומה? וזה זה חידוש של הבעל שם טוב. כן, גדולי ישראל האחרים לא הלכו בכיוון הזה. השאלה היא מי צודק. זה נראה לכאורה שמדבר כמו הרמב״ם. אבל אני רוצה פה קצת להסביר שהמחלוקת לכאורה, בין הרמב״ם והרמב״ן מצד אחד לבין הבעל שם טוב מצד שני, איננה מחלוקת כל כך חריפה כמו שחושבים. אני אסביר למה. לפי הרמב״ם, שאין השגחה על המסלול של העלה, האם הקדוש ברוך הוא יודע את מסלול העלה? כן, זאת אומרת, הידיעה מקיפה את הכל, ההשגחה לא מקיפה את הכל. עכשיו, בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך לדעת את המסלול של העלה, אם אין לזה שום משמעות? כל הדיון הוא באמת לא האם הקדוש ברוך הוא יודע או לא, כי ברור שהוא יודע. השאלה האם הוא קבע שיש למסלול של העלה משמעות. אז כל הוויכוח זה עד איפה לראות את המשמעות של כל פרט ופרט. זה הכל.
אה? למה לא? הרי היום אתה מכיר את המושג של אפקט הפרפר. יש איזה פרפר באוקיינוס השקט, והוא גורם לטורנדו אלפי קילומטרים ממנו. כן? אתה אומר, אין חקר לתבונתו, הכל שיש אין סוף משמעות. אין סוף השגחה. זה מה שאומר הבעל שם טוב. יש על זה דיון יפה ברב קוק, ברש מילין. רש מילין, שם במהדורות החדשות, מלבד ביאורי האותיות, יש ביאורי השורשים, נכון? יש? לא מכיר. היום נכיר. ספר רש מילין זה ספר שהרב קוק כתב על האותיות. בסדר? עכשיו, במהדורות המאוחרות הביאו מכתב יד, שהוא בירר לא רק את האותיות, אלא שורשים. שורש א', ב', ב' ג', כל מיני דברים כאלה. אז יש לו ביאור, אני לא חושב שפה זה נמצא. לא, לא, לא. זה מהמדורה של מכון הרצייה. לא של, לא של מוסד הרב קוק. כן, כן, כן. אז מה, מה אתה רוצה? לא, זה בסדר, לא צריך. אז יש שורש אף. המילה, השורש א' פ'. הרב שמה מסביר שהמילה אף מציינת עיקר. למה? האף זה עיקר הפנים. שהרי אם אתה רוצה להעיד על מישהו שהוא מת, כדי להתיר את אשתו להינשא, אז השאלה שתשאל, שישאלו אותך הרבנים זה האם ראית את האף שלו. כן? וזה קובע להלכה. מה? כי האף זה עיקר צורת הפנים. אם אתה רואה מת בלי אף, אתה לא יודע אם זה הוא או לא. אבל האף זה זה. זה שהאף פירושו עיקר. מה הבעיה? הלו. מצד שני, המילה אף, אומר הרב קוק, מציינת דווקא את התפל. לא זו, אף זו. אף לא הביאה אסתר, אלא... כן, אז האף זה דווקא מה שתפל. ללמדך, אומר הרב, שאין דבר תפל באמת. הכל עיקר. בסדר? זה לא במישור ההסתכלות. לדעת הרמב״ם, כן. יפה. אז איך יכול להיות? אם זה הכל שכר ועונש, ועל הצדיקים טוב ולרשעים רע, אז איך יש צדיק ורע לו? ואיך יש רשע וטוב לו? בשביל זה הרמח"ל כתב ספר שלם, ושמו דעת תבונות. הוא אומר, טוב, אבל, לא, הוא כן, הוא כותב, סכל, הוא אומר, ועוד נרחיב באור הדבר לפנים בסייעתא דשמיא. נכון? איפה זה? בפרק שני, במקרה המין האנושי. ואז, אתה רואה, זה פרק מאוד ארוך, שבו יש כל מיני הבחנות של מה שנקרא הצדק, צידוק דין אלוהים וכדומה. יוצא מפה שהרמח"ל, שנפש החיים חולק על הרמח"ל בעניין הגויים בעולמות העליונים, השפעתם? לא. הרי הרמח"ל כותב פה שבכל אישי המין האנושי. המין האנושי. כן, אבל אחר כך יש ההבחנה בין ישראל לעמים, יש פרק שלם על זה. בסדר? טוב.